אנחנו נמצאים בפרשת תזריע תשפ"ד, גם בראש חודש ניסן, למחרת ראש חודש ניסן, שבהם זה נדבר קצת על ניסן, קצת על פסח, על תזריע, נשתדל לדבר על כולם ביחד, אם ירצה השם. מוריי ורבותיי, אני רוצה שכולם ישימו לב, אם יש יהודי תלמיד חכם גדול, שבקיא בכל הלכות נגעים, ואדם התגלה בו נגע, והנגע שהתגלה בו, הוא מפריע לו. קודם כל אני רוצה רק להקדים, אולי שכחתי פשוט להקדים את זה, כתוב במדרש תנחומה, בפרשת מצורע, ששומר מצרות נפשו, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו, אל תקרא מצרות אלא מצרעת. הוא אומר שאפילו שבזמן הזה אין נגעים, אבל צרעת יש על הנשמה. ואז הוא אומר, כשאדם ימות לאחר 120, את כל דיני המצורע שנותנים למצורע עושים לאותו אדם. אז אם הוא לא שב בתשובה, אז שידע שיש לו בעיה רצינית. והוסיף שמירת הלשון בשער הזכירה פרק ו', הוא הוסיף בשם ספר הקנה, שהיום שאין לנו צרעת, במקום הצרעת יש עניות, כי אני חשוב כמת, ומצורע חשוב כמת, הם שווים. אז הוא אומר, אם לאדם יש קשיים בפרנסה, או רואה פתאום חווה כל מיני דברים כאלה, שמיד יבדוק האם הוא צריך לתקן את העניין של הלשון הרע. זה פשוט הפתיחה לפרשיות הללו. אבל אני רוצה שנשב נתקדם עוד שלב אחד. יושב מצורע, הוא הולך לתלמיד חכם, שבקיא בכל הלכות נגעים. הוא אומר לו, מה זה נגע? והוא נותן לו שיחת מוסר, כי הוא דרשן גדול, בעל מוסר גדול, נותן שיחות רבות, לא תמה, לא כלום. מי קובע אם הוא תמה או לא? מגיע כהן, הכהן יכול להיות ילד בן 13, שהביא שתי שערות, הוא פוסק שהוא תמה, החיים משתבשים, נעצרים, עוזב את הבית, בדד ישב, אסור באמירת שלום, התפילות שלו מוסגרות לשמיים. מגיע כהן זקן עם הארץ, הכהן זקן עם הארץ קובע לו את החיים שלו. הוא אומר, ריבונו של עולם, בכל התורה אנחנו ניגשים תמיד לתלמידי חכמים. כל בעיה שיש לכל יהודי, הוא שואל מיד דעת תורה, מי יפסוק לי את הכל? חכמי ישראל. פתאום הוא מגיע אצלנו בפרשת נגעים, משבשים לו את כל החיים, וכתוב בספרה בפרשת מצורע, שהכהן נותן לו כיבושים, דברי כיבושים. איזה כהן נותן לו דברי כיבושים? ילד בן 13, איזה כהן עם הארץ. שייתן לי, יש לי פה, אתה יודע, את גדול המשגיחים בדור, שהוא יכול לתת לי שיחה. הוא אומר, בדיוק באים את זה ללמד אותו. למה הולכים דווקא לכהן? למה אדם מדבר לשון הרע? כי הוא מזלזל בשני. הוא מרגיש, נו, מה הוא יכול להוסיף לי? זה משהו רציני, תלמיד חכם. אומרים לו, במי שאתה חושב שאתה מזלזל בו, פה היה הסיבה שלך בלשון הרע. פה התיקון שלך. תחילת התיקון, שאל תזלזל בשום אחד. תדע מה זה הדיבור של כהן. אל תזלזל לא בכהן קטן, לא בכהן עם הארץ. תדע את הכוח שלו. אני רוצה להוסיף דבר נפלא. כתוב הפסוק, מה ייתן לך ומה יוסיף לך לשון רמייה. למה אדם מדבר לשון הרע? אני רוצה שמישהו ייתן לי מתנה. אני בא ומספר לו, אתה יודע מה פלוני חושב עליך? הוא רוצה לעשות לך כך וכך. ואז הוא ייקח לי מתנה, ייתן לי תפקיד, ייתן לי משהו. או מה יוסיף לך? אני רוצה שיוסיפו לי במשכורת. אני הולך ומדבר, תראה, פלוני עשה עליך ככה, פלוני דיבר עליך ככה. אומרת התורה, תדע לך שכל בעל לשון הרע בדיבורים, הוא מראה את הפגם שלו באמונה. שמי שמנהל את העולם זה רק הקדוש ברוך הוא. מה ייתן לך? אתה לא תקבל שום מתנה בגלל הלשון הרע. ומה יוסיף לך לשון רמייה? הדברים האלה לא ייתנו לך כלום. איפה רואים את זה? בכהנים. הכהנים, הלו, אין להם פרנסה, אין להם בית. מי מפרנס אותם? מי נותן להם את כל הפרנסה? היהודים, בני ישראל, שהם נותנים להם מתנות כהונה, תרומות, מעשרות, תרומת מעשר, יש את הדברים. ראשית הגז, נותנים בכל דבר, זרוע לחיים וקבע ובשר, פדיון הבן. הוא חייב לשמור על קשרים. עכשיו אני מגיע למישהו, מה אתה אומר לי שזה נגע תמיד? אתה תחפש פה קולות, אל תגיד לי נגע, אל תפסול אותי. והכהן לא עושה חשבונות, איך אני אתפרנס, הוא ירצה לפרנס אותי, זה עשיר שיש לו הרבה דברים.
הוא לא עושה שום חשבון, הוא חי עם אמונה. הדוגמה האישית של הכהן שחי עם האמונה ונותן לי את עשיית הדשמיה, זה הדוגמה לבעל לשון הרע, שלא הלשון הרע ייתן לו את הברכה, לא הלשון הרע ייתן לו את הפרנסה. מי שייתן לו את הפרנסה זה הקדוש ברוך הוא, עד רבה, בזכות זה שהוא נזהר מלשון הרע, בזכות זה שהוא מקפיד. אני את האמת לא רציתי להתחיל בכלל בזה, אבל זה כעת עולה לי, אני אספר לכם. אני לא אומר שכך צריך לנהוג, אבל אני מספר, יש איזה ספר שקוראים לו עיניים לראות, חיבר אותו יהודי בשם הרב גרוס, שהוא יהודי עשיר מארצות הברית. הוא מספר שהוא הגיע לאיזה בית כנסת בארצות הברית, והוא יודע שכל הפרנסה שלו תלויה, שלא מדברים בקריאת התורה, הוא בבית הכנסת, דברים בטלים. הוא אומר, הוא הגיע לאיזה בית כנסת בארצות הברית, והוא רואה שם קבוצה פשוט, באמצע קריאת התורה, מדברים בקולי קולות, כאילו אין קריאת התורה, אין כלום. עכשיו, הוא עורך שם, הוא לא שייך לבית הכנסת. זה חרה לו. הוא צריך להם, ששש, וכולם ממשיכים. הוא אומר, שקט, שקט, וכולם ממשיכים. והוא רואה שאף אחד לא מוכיח. מסתכל, אומרים לו, מה אין מה לעשות? זה הציבור פה. הוא כאב לו. אני לא אומר שזה מותר לעשות, אני מספר לכם מה הוא עשה בפועל. שהיה לו כאב, לכאורה, נגד השכל, כל הדברים. היה שם איזה בחור גברתן, שהוא היה ראש המדברים. הוא ראה מיד שאם הוא יתפוס אותו, כלומר, יוריד אותו, אז יהיה פה שקט. כי הוא זה שמסית ומדיח את כולם. הוא צריך לו, תשב בשקט, אם שאני אזרוק אותך מפה. אמרו לו, בוא נראה אותך. הוא קם, עורך בית הכנסת, הוא לא גברתן ולא כלום, תופס את הגברתן הזה, ומתחיל לדחוף אותו, והוא מתחיל לדחוף אותו. 8 שולחנות נשברו בבית הכנסת באותה שבת, אבל דבר אחד, הוא הוציא את הבן אדם מבית הכנסת. משך אותו החוצה. באו עוד כמה, עזרו לו, ואמר לו, אני לא אתן לך להיכנס. היה בלגן שם, 8 שולחנות נשברו, תבינו איזה בלגן הלך שם. הרב אמר לו, תשמע, מה אתה באת לפה, עשית כזה בלגן? מי ישלם את 8 השולחנות? אומר לו, אני עשיר, אני משלם את כל השולחנות. שילם את השולחנות, שם פתקים, ואמר, קיבל מכות, הוא כולו היה חבול שם. אמר, אני לא מסוגל לראות שמישהו מדבר בית הכנסת. שילם את הכל. אומר, עברו 10 שנים, הוא הגיע לאיזה מקום אחר בארצות הברית, בשיקגו אני חושב. אומר, והוא רואה שם איזה אדם ככה ענק, גברתן, ככה חסיד, נראה ירא שמיים, מסתובב בכל התפילה וקריאת התורה, לא נותן שידברו. הוא ניגש, פשש, איזה יופי. אומר לו, אתה לא מכיר אותי? איזה יופי. אומר לו, אני זה שדחפת אותי וזרקת אותי מבית הכנסת. אומר לו, מה, אתה נזהר שלא ידברו? אומר, אמרתי, הגיע אורח. אני במכה אחת שובר לו את העצמות. נשברו שולחנות, קיבל מכות, אבל כל כך כאב לו שאני מדבר בבית הכנסת, שיש פה זלזול בכבוד שמיים. הוא שילם את כל השולחנות, שילם את כל הנזקים, שילם את הכל. היה מוכן לסבול מכות כדי שלא ידברו בבית כנסת. כשראיתי מישהו שמוכן לשלם על זה, הבנתי שבאמת זה חשוב. מאותו יום קיבלתי על עצמי שאני לא מדבר, ותדע שקיבלתי ברכה בפרנסה. קיבלתי. ואז אני מסתובב באותו בית מדרש, ולא נותן שידברו. אני לא בא להגיד לכם שזו ההנהגה הנכונה והראויה. אני לא יודע אם מצד ההלכה היה מותר לו שישברו שם שולחנות בשבת, מחמת כל המכות, הדברים. אני רק מספר לכם שכשיהודי עושה את רצון השם, בלי חשבונות, דיינו, לא עם החשבונות, משתלם או לא משתלם, השם שולח לו בסוף סייעת הדשמיה. וגם אותו אדם לא יצא כופר יותר גדול, לא יצא זה, אדרבה יצא, זה ששומר על העניין. אני מספר, הלכה לא למעשה. כל פעם צריך לשאול מה לעשות. אנחנו לא חונכנו בבית מדרש כזה, אבל אני רק מספר שיהודי באמת כואב לו כבוד שמיים, תדעו את הכוח שיש פה. אני רוצה עכשיו לספר לכם דבר מאוד מעניין. אני אולי רוצה להביא לכם את הרעיון, שאדם חי עם אמונה, מה אנחנו לומדים פה? אתה חי עם אמונה, אז לא הלשון הרע ייתן לך את הפרנסה. איפה רואים את זה? ברכנו, חלק זכו כבר לברך, חלק יזכו עוד לברך, ברכת האילנות. מתי אנחנו אומרים ברכת האילנות? כשכל האילנות מלבלבים. יש בהם רק פרחים. לפי הספרדים, זה לעיכובה שיהיו גם פרחים מלבלבים. לאשכנזים, המשנה ברורה מביא, כל מה שיש עוד פירות, אפילו בוסר, אפשר לברך. בוסר. בוסר. נשאל את השאלה. ריבונו של עולם, כל כך הרבה דברים יכולים לקרוא באילן עד שיהיה פירות. מתי היה ראוי להודות להשם?
מתי הייתה הודעה מעומק הלב פי כמה יותר גדולה? כשכל האילן כבר מלא פירות עשויים, שלא חיסר בעולמו דבר, תודה לך השם, תראה כמה פירות הבאת לי, כמה. אתה אומר על הפרחים, יכול להיות שתהיה קרה, יכול להיות שיהיה בצורת, יכול להיות שיהיה כל כך הרבה דברים, יכול להיות שתהיה שריפה, יכול להיות שיהיה איזה מישהו שיכרות את העצים, רוח, כל כך הרבה בעיות יכולות להיות בדרך. מה עכשיו אתה מברך? אלא מה? זה לא חוכמה לברך שהכל יסתדר. החוכמה לברך כשהכל עוד לא מסודר, ואתה מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא לא מחסר בעולמו דבר. הברכה היא על כוח האמונה. האמונה הזאת איזו שתצמיח את האילנות. האמונה הזאת איזו שתצמיח את הפירות. זה הרעיון שראית אילני דמלב לבי. שראית אילנות מלבלבים, תדע לך. איפה אני מצאתי את הרעיון הזה? באור החיים הקדוש. האור החיים בפרשת בו, פרק י"ב, פסוק ט"ו. כותב את הפסוק, שבעת ימים תאכלו מצות, תשביתו שיעור מבתיכם לא לאכול חמץ. שואל האור החיים, למה לא אוכלים, למה אוכלים מצות? כי לא הספיק בסקם של אבותינו להחמיץ. אומר, מתי זה היה? כשהם יצאו ממצרים. הם יצאו ממצרים מהר, השם הוציאו אותם על הדקה האחרונה, לפני שהתעקו במצרים, גאל אותם. אומר, טוב, אז למה במצרים הם אכלו מצות? לפני היציאה, למה הם אכלו מצות? בפסח מצרים, כשהם עשו פסח באותו ליל הסדר, הם אכלו מצות ומורים, בלילה הזה כתוב שם. הלו, עוד לא יצאו ממצרים, עוד לא בצקם לא הספיק להחמיץ. שאלה שנייה שואל האור החיים, אותו שאלה. אומר, אוכלים פסח. למה אוכלים פסח? כי השם פסח. רגע, אבל הם שחטו את הפסח לפני שהשם פסח. הם אכלו את קורבן פסח לפני שהשם פסח. היו צריכים לאכול את הקורבן פסח בחצי לילה השני שהשם פסח. שחטנו את הקורבן, זרקנו את הדם. מתי תאכל אותו? להודות להשם שהוא דילג מעל הבתים ולא נתן למשחית לבוא. היה מכת בכורות בבתים שלהם לא מת אחד. אומר האור החיים הקדוש שלוש מילים. אומר, אתה יודע למה הם אכלו מצות במצרים? כי האמונה הזאת... שהם ידעו שהקדוש ברוך הוא יכול להוציא אותם על הדקה האחרונה ובמהירות, ממדינה שהם שבועים כבר 210 שנים, אין סיכוי לצאת. כמו החטופים היום רואים, כבר חצי שנה תקועים, נראה לך, אין סיכוי, אבוד. אני יכול לצאת ממצרים אחרי 210 שנים, האמונה הזאת, איזו שגרמה שהם יצאו מהר. המצה שהם אכלו בליל הסדר במצרים, היא נתנה. הפסח שהם הקריבו, על שם האמונה שהם ידעו שהשם יכול לפסוח מעל הבתים, היא גרמה לנס שהשם פסח מעל הבתים. אומר לנו האור החיים, תדע לך, זה בדיוק הפוך. הקדוש ברוך הוא רוצה שאת ההודעות ואת המצוות נעשה כשאנחנו מאמינים בכוחו, לא כשראינו בפועל את הנס, לפני שראית את הנס. אז אתה נותן את הכוח שאתה רואה כמה אתה יכול לזכות בדבר הזה, לראות כמה ברכה הקדוש ברוך הוא נותן לכולנו. אני רוצה להביא לכם דבר מדהים, השפת אמת, זה בשבילי החידוש גדול, בשנת תפרש למד ב' דרש לפני פסח, הוא אמר, אנחנו רואים בפסוק, כי ביד חזקה יגרשם מארצו. מה זה הביד חזקה? מה זה הביד חזקה? הוא שואל שאלה ששנים כאבה לי, פתאום מצאתי ככה בכמה מילים, מי שיודע, השפת אמת הוא קצר, הוא שואל את השאלה הזאת, למה הקדוש ברוך הוא חיכה להוציא אותה ממצרים, כשהם יהיו בממתת שערי תומה, בכיוון לשער הנון, ורק בדקה האחרונה, בחיפזון, מקלכם בידכם, כולם עם התרמילים על הגב, צריכים לצאת. תוציא אותם קצת קודם, אדרבה, הם יותר ראויים קודם. לפני שהם שקעו לגמרי בממתת שערי תומה, תוציא אותם. למה השם חיכה עד לרגע האחרון? אומר השפת אמת, בפסוק כתוב ביד חזקה. יד חזקה זה היד הכי חזקה שיש בעולם. הקדוש ברוך הוא ביציאת מצרים תמן כוח לכל הדורות כולם. שלא משנה באיזה מצב יהיו כלל ישראל. לא משנה באיזה חורבן, באיזה צרות, מבית ומחוץ. כמו עכשיו שאנחנו נמצאים. העולם נגדנו, הערבים אנחנו מדשדשים איתם, החטופים בידיהם, הגזרות על עולם התורה. אנחנו לא יודעים מה יהיה עם כל הכלכלה וכל העסק פה זה. מהצפון רועדים מפחד מה עתיד להיות. אדם רואה כביכול, גם במצב כזה, ביד חזקה, שאתם לא רואים, בממתת שערי תומה, השם יגאל אתכם. איפה זה היה? מונח בגאולת מצרים. אז הקדוש ברוך הוא בגאולה הזאת, השאיר אותם עד הרגע האחרון,
כדי לטמון כוח של גאולה לדורי דורות, שבחודש הזה תמיד השם יגאל אותנו, בניסן, נגאלו בניסן עתידים להיגאל. וכשקוראים את זה, זה נותן לנו עידוד גדול בימים הקדושים האלה, כמה אנחנו יכולים לדעת שהקדוש ברוך הוא יכול להוציא אותנו מכל מצב שהוא. באושוויץ, על המשרפות, עמד רב אחד, אני לא יודע את השם משפחה שלו, קראו לו רב ישראל. הוא אמר, איפה כותבים על לידת ילד יהודי? ברית מילה, נולד ילד יהודי. על ילד יהודי, אתה יודע, הוא משלים עניין, שכינה שרויה בעם ישראל, הוא יכול להיות גדול הדור. איפה הוא כתוב? פרשת שמיני מדברת על כל השרצים, על כל העופות התמיים, על כל הבעלי חיים התמיים. פרשת תזריע מדברת ומצורה על כל המצוראים, על כל הזווים, על כל התמיים. שם ביניהם תוקעים לנו את הבשורה הגדולה של ילד יהודי. אמר אותו רב ישראל ליד המשרפות באושוויץ. אמר משפט חזק. הוא אמר, זה התורה באה ללמד. ילד יהודי, אין לו אף אחד שיכול לעזור לו לפעמים. הוא נמצא לבד. הוא נמצא לבד, טעות. הוא נמצא עם הקדוש ברוך הוא. זה לא משנה מי יהיה לידו, זה לא משנה איזה תמיים. הוא תקדש אותו, תעשה לו ברית מילה, תן לו ברית עם הקדוש ברוך הוא, ותדע שיש לו כוח להתמודד מול כולם. הוא אמר להם, אתם פה באושוויץ נמצאים, אתם תראו שמפה יצאו יהודים חיים. מפה עם ישראל יקום ויחיה. זה התורה לימדה בפרשת תזריע, שהיא התחילה בנושא של ילד יהודי. כל כך התפעלתי שיהודי אומר את זה, לא כשזה מסודר, כשהכל משתבש, כשכל החיים נופלים, ולדעת, לחיות, להכיר את האמונה הזאת. אני רוצה לספר לכם, מה זה כוח נפלא של מצווה. נתחיל בדבר הזה. ביקשתי ממנו רשות, אני מספר עם השמות. יש לי ידיד גדול, גר בקירת הרצוג, תלמיד חכם מופלא, קוראים לו הרב שמעון טרם, שליטה. הרב שמעון טרם. בליל פורים האחרון, אחותו נפטרה. יש לו אחות גדולה. לפני כמה חודשים נפטרה אמא שלו, ובטו בשבט, אחרי פטירת האמא, גילו אצל אחותו הגדולה, קוראים לה אביבית, זיכרונה לברכה, גילו אצלה גידול בכבד, והרופאים היו מאוד מאוד פסימיים. האחות ישבה עם אחיה, והיא אומרת לו, מה עושים? אמרה לה, שמי, לא נשאר לך הרבה זמן לחיות. כל יהודי כשהוא חי, הוא צריך לקחת איזה סמל איתו, דגל וסמל איתו. הדגל של עם ישראל זה שבת. תקחי שבת. תקחי את מצוות שבת. עכשיו, היא הייתה שומרת מסורת, היא מאוד מאוד חיבבה תלמידי חכמים, מאוד מאוד חיבבה אברכים, הייתה תומכת, נותנת לקופת העיר הרבה צדקות, הכל בעין יפה, אבל היא גרה בראשון לציון, היא הייתה מנהלת של בנק לאומי שם, היא לא הייתה שומרת תורה ומצוות. אבל, בליל ט"ו בשבט, הוא ישב אצלה ואמר לה, מתקשרת אליו, קיבלתי על עצמי לשמור שבת. טוב, היא קיבלה על עצמה לשמור שבת, והיא הייתה שומרת שבת, היא מתקשרת למוצאי שבת, תענוג. עכשיו אני בא להגיד לכם, השמירת שבת שלה לא הייתה עם הלכות בורר והלכות סוחץ. היא הייתה שמירת שבת, לא לנסוע בשבת, לא להדליק אור בשבת, להדליק נרות שבת, לעשות קידוש. בדברים של הסמל, אני לא יודע, היא לא הייתה בקיאה בכל ההלכות שבת ובכל הסעודות שבת, אני יודע, אבל לא הייתה. היא הלכה עם אחיה לקנות קבר, כי היא ידעה שאין לה הרבה זמן לחיות. זה היה חודשיים לפני שהיא נפטרה, היא נפטרה בליל פורים האחרון. היא הלכה לקנות קבר בבית הקברות של ראשון לציון. היא אומרת, אני רוצה להיקבר ליד ההורים. ההורים שלה, אבא שלה היה יושב לומד בכולל עזרות שנים, אבא שלה יהודי ירא שמיים, הוא קבור במחלקת שומרי שבת בראשון לציון, קוראים לו שער שלוש. שם הוא קבור. היא באה לקנות שם קבר, ואומר לה, האחראי, תשמעי, את שומרת שבת? היא אומרת לו, רק עכשיו התחלתי. ואני חודש שומרת שבת, ואני שומרת את הדברים הבסיסיים. אמר לה, תשמעי, לקבור אותך במקום של מי שדקדק בכל הלכות שבת, זה קצת בעיה. אני ייתן לך קבר בשער אחד שזה מעורב. יש שם שומרי מסורת, יש שם את הכל. תקני שם. היא אומרת לו, בסדר. אמרו, אנחנו נתחיל עם המתים. הוא והיא אמרו, בסדר. הם קנו קבר בשער אחד. בקיצור, הם באים לקבור אותה באותו שער, באותו יום, זה היה
ב-10:11, מתקשר, האיש של החברה קדישה אומר, תשמע, יש פה עיכוב. מה קורה? שואל אותו, מה הסיפור? היה שם שעתיים עיכוב. הוא אומר, חפרנו קבר, חוצבים את כל הקבר, כולו מלא מים. ראית פעם קבר שכולו מלא מים? את שכיח, לא ירד גשם. מאיפה הקבר? מתקשרים למנהל החברה קדישה, הקבר מלא מים. אומר להם, לכו תקברו עשרות, תחפרו קבר עשרות מטרים רחוק, נעביר אותה לשם. חופרים שם, גם הוא מלא מים. מתקשרים לרב רוז'ה, הרב של החברה קדישה, אומר עצמו, לא נפגשתי עם דבר כזה. כנראה מן השמיים החליטו שנכון שהיא נפטרה חודשיים אחרי שהיא קיבלה על עצמה לשמור שבת. והיא שמרה שבת ככה, אבל בשמיים החליטו שהשבת הזאת שהיא שמרה, היא עשתה את זה עם כזה לב שלם. היא הקפידה שלא יעברו לבקר אותה בשבת, כשהייתה בבית חולים. היא הייתה אומרת, המשפחה, אל תיסו בשבת לבוא לבקר אותי. לא רוצה שאף אחד ידבר איתי לא בטלפון בשבת. זה נקרא כבר שהיא שומרת שבת. הלכו וקברו אותה בשער 3, בשער 3 בראשון לציון, נשארו רק 3 קברים פנויים, כל החלקה תפוסה, 15 מטר מההורים, לא היו מוכנים למכור שם קבר בכלל, כמעט לא היו מוכנים. נמצא שהיא נקברה, ואז אומר, קיבלנו שיעור מן השמיים, מן השמיים, מה זה חיזוק שאדם מתחזק? תראה, אנחנו חושבים, נו, השם משמיים, שתי קברים מלאים מים, בזמן שאין גשם. מלאים. מישהו פעם שמע על כזה דבר? שספר לכם את הסיפור עם השם. הוא רק אמר לי, אמר לי, בוא תראה את הסייעתא דשמיא. הוא אומר, בלוויה, היה לא צריך להספיד, כי זה פורים, אבל הוא ראה שיש שם ציבור גדול, אז הוא אמר, אני אנצל את הזמן להתעוררות. הוא אמר להם, רבותיי, אתם יודעים מה הנפטרת, כשהיא שמעה שהיא קיבלה את המחלה, מה היא עשתה? היא קיבלה על עצמה שמירת שבת. כולנו מאוד אוהבים את הנפטרת. בואו נקבל על עצמנו שמירת שבת אחת לפחות לזכותה. זה מה שהוא רצה לבקש. שיעשו, חילונים היו שם, חילונים גמורים. הוא אומר לי, הייתה הענות אדירה. התקשרו אליה מלא אנשים, שזה פעם ראשונה בחיים שלהם שהם שמרו שבת לעילוי נשמתה. אז אני בא להגיד, תראה, שהיא קיבלה על עצמה חודשיים אחרונים לשמור שבת, תראה מה הקדוש ברוך הוא מגלגל בשביל יהודי שמקבל על עצמו כל חיזוק שהוא. כי ביד חזקה יגרשם, ביציאת מצרים מתגלה לנו מהכוח של אדם שיש לו את המצווה ואת הזכות לעשות את הדברים האלה. אני רוצה להביא לכם דבר מאוד מאוד מעניין, שאם תסתכלו, אנחנו עכשיו כולם מנקים את הבית. כולם מנקים את הבית. שמעתי פעם רעיון כל כך יקר מהרב טוביה פולק. אומר, מה הרעיון? כולם צועקים, אבק זה לא חמץ, אבל כולם ממשיכים לנקות האבק. אבל אבק זה לא חמץ, ממשיכים. כתוב, הרב פויזן היה אומר, שכתוב שחצרות לא צריך לנקות אותם. למה? כי יש עורבים, עורבים שבאים ומנקרים. אז אם היה שם חמץ, מי כבר אכל את כל הלחם שנשאר בחצר? העורבים. הוא אמר, אנחנו מנקים הרבה יותר טוב מהעורבים. ואם התורה אומרת, והחזל אומרים, שעורבים מנקים את החצרות, ודאי שהניקיון שלנו עם כל החומרי ניקוי ועם כל הזה, הוא שווה הרבה. אומר, מה הרעיון פה? נהניתי, הוא אמר, רעיון יקר פשוט. הוא אומר, שואלים מה נשתנה 4 שאלות? לא עונים, עונים עבדים היינו. מה התשובה? תענה לי, למה מטבילים 2 פעמים? למה מסובים? למה? מה? תסביר לי את הקשר. הוא אמר, במה נשתנה יש שאלה אחת? מה קורה בלילה הזה שיש לנו חיים שאנחנו צריכים לשנות את כל הבית? זה מה נשתנה. כל הדברים, אנחנו רגילים לאכול מיד, אוכלים מאוחר. מה? עכשיו, הביאו רק דוגמאות לשינוי. אומרים, אתה יודע מה שהשתנה? שעד שיצאנו ממצרים היינו עבדים לתאוות שלנו, עבדים לגוף שלנו. כשיצאנו ממצרים היינו עבדים להשם. החיים השתנו לנו. אנחנו לא באותו מהלך של חיים. זה אנחנו מבטאים בשינויים שעושים בליל הסדר. הוא אומר, זה הרעיון של הניקיון. אתה לא ממשיך את המקום ואת הדברים כמו שהיו. אתה מנקה את האבק, אתה מנקה את הלכלוך, אתה מנקה את כל מה שיש, גם את החמץ. ולמה אתה עושה את זה? להראות, אני לא נשארתי אותו דבר, אני רוצה להשתנות. אני אחפש לשנות את עצמי, להיות לא באותו מצב שבו הייתי. זה העבודה שאדם צריך תמיד להכיר. אנחנו כולנו מסלקים את החמץ. מה זה החמץ? עצלן, מי שדוחה. מתי? אני אשאר את זה. משאירים את הבצק, יש לך גוש קטן, תופח,
על כל הגיגית, כל הקערה מתמלאת בצק. מה זה מצא? לא נותנים לשנייה אחת מנוחה. כל הזמן מתעסקים בה. פח, נופקים. לא, אז מספיקה, כבר נאפץ. הוא אומר, פסח מלמד אותנו, כשיהודי רוצה להשתנות, אל תדחה. אל תדחה. שמעתי על... אל תדחה. זה החמץ ומצא מלמדים אותך. תעשה בזריזות, בחיפזון. לא דוחים. אם היינו דוחים, היינו נשארים במצרים עד היום. שוקים בשער הנון, לא יוצאים ממצרים. מי גרם לנו לכל יציאת מצרים? שהיהודי עשה משהו. יש סיפור מפורסם על פישל העגלון. פישל העגלון, היו לו כמה בנות, שכל הבנות שלו היו מעוקבות שידוחים בבית. היה אני מרוד. הוא ניגש לרב, אומר לרב, תשמע, אפילו הצעות הן. יבש, יבש, אין כלום. אומר לו פישל, סליחה שאני אומר לך את זה, אבל עם מכנסיים כמו שאתה הולך, אתה הולך עם מכנסיים כאלה מרופתות, כאלה קרועות, כאלה בלויות. מי ירצה לעשות איתך שידוך? מי רוצה כזה מחותן? תקנה מכנסיים יפות, תלבש מכנסיים מסודרות, תלבש חולצה מסודרת, תראה מסודר, אנשים ירצו, קרא למענה מכבדותה, קרא לבגדים, פישל הלך לקח את מעט הכסף שהיה לו, קנה לעצמו חולצה, וקנה לעצמו מכנסיים. אבל מה הבעיה, מה הייתה הבעיה? שהמכנסיים שהוא קנה היו ארוכות, היו ארוכות. הוא ניגש לבת הבוגרת שלו, חיה. תשמעי, אני צריך שתקצצי לי 10 סנטימטר מהמכנסיים, כי אני רוצה שידוך. הרב אמר לי, כשיהיה מכנס חדש, עם חולצה חדשה, יש שידוך לבנות. אומרת לו, חיה, אני עכשיו יש לי מבחן מחר בסמינר, אני חייבת את המבחן, אני לא יכולה, אני אעשה את זה מחר. טוב, הוא ניגש לבת השנייה. רבקי, את תקצרי לי את המכנסיים ב-10 סנטימטר, צדרי לי מכפלת שאני אוכל ללכת איתה מחר. אומרת לו, כבר קבעתי לצאת עם חברות, אני לא יכולה עכשיו לעשות כלום. זה, אני אעשה את זה מחר. ואז הוא ניגש לבת השלישית, חני, תקצרי לי תמיד את הזה. היא אומרת לו, אבא, אני עייפה, היה לי היום מבחנים, היה לי עבודה קשה, אני ממוטטת, אני חייבת לישון פעם אחרת. הוא אמר, תשמעו, אני רוצה שידוך, אבל אם אתם לא ממהרות, רוצות לחכות, הרב אמר, אני קונה מכנסיים, יש שידוך מחר, אתם רוצות לחכות עוד יום, תחכו עוד יום, אין לי בעיה. ב-12 בלילה, הגדולה קמה מתעוררת, חיה מתעוררת, אומרת, ריבונו של עולם, אבא שלי צריך לצאת עם מכנסיים, הלך, קנה במעט הכסף שיש לו מכנסיים, כל כך דואג לו, אנחנו לא דואגים לו, הלכה, קצרה את המכנסיים, 10 סנטימטר. ועשתה מכפלת. בשעה 2 בלילה, התעוררה הבת השנייה, רבקי, אומרת, אבא ביקש, אני יושבת, משאירה אותו כזה, בלי מכנסיים, הלכה וקיצרה לו את המכנסיים, בעוד 10 סנטימטר, ועשתה מכפלת חדשה. בשעה 4 לפנות בוקר, ישנה מוקדם, חני האחרונה, נרדמה מוקדם, קמה ב-4 לפנות בוקר, אומרת, אני אפתיע את אבא שיקום לנץ, יהיה לך עם מכנסיים. אבא קם, יש לו פתק, אבא, המכנסיים מסודרות. אבא קם, לובש את המכנסיים, המכנסיים נהיו בגד ים. אומר, מה קרה? למה המכנסיים פתאום כולם הלכו? כי הם דחו. מה? כי הם דחו. אם היו עושים מיד, לא הייתה בעיה. כשדוחים, פה מתחילה הנפילה. היסוד הראשון שמלמד אותנו התורה בפרשת חמץ ומצה, אל תדחה דברים. אתה יכול לעשות משהו, תעשה אותו מיד. אל תגיד לך, עכשיו אתה יכול ללמוד, תלמד. עכשיו אתה יכול להתפלל, תתפלל. עכשיו אתה יכול לברך ברכת האילנות, תברך. אתה אל תדחה דברים. הדחיות הזאת, זה מה שגורם לשיעור שבעיסה. זה גורם לחמץ להחמיץ. זה הסוד של זריזות, שזריזים מקדימים. איך כותב ארוחות צדיקים? הזריזות היא תכשיט לכל המצוות. זה הסוד שנותן לבן אדם מפתח דבר גדול. אני רוצה רק להוסיף לכם דבר מאוד מאוד מעניין. תסתכלו, איפה יש נגעים? בשלושה דברים. יש נגעים בבתים, יש נגעים בבגדים, ויש נגעים בגוף. שלושת הדברים שאדם מתגאה בהם. ביתו של אדם זהו מבצרו. הבית, אתה יודע, יש לי בית, מטפל בבית, שומר, פלדלת, צובע, מנקה. בגדים, קונה לעצמו בגדים יפים. בגוף, מסלסל בשערו, מסדר את עצמו. בשלושת הדברים שאתה מתגאה, שם באים לך הנגעים. תדע שהמבחן שלך הוא בדברים האלה שאתה מרגיש. מי בא להגיד לו אם זה נגע או לא? כהן. לכהן אין בית, אין לו חלק ונחלה. הוא תמיד הרי. הבגדים שלו חייב ללבוש בגדי כהונה, בזמן שבגדיהם עליהם, כהונתם עליהם. אין בגדיהם עליהם, אין כהונתם עליהם.
הגוף שלו הוא מבודד מכולם. למה הוא מבודד מכולם? כי הוא תמה, כי הוא מפחד להתאמה, כי אם הוא יתאמה, יגע באדם שהיה בלוויה, נתמה ממנו, לא יכול לאכול תרומה, לא יכול לאכול, לא יכול לאכול חלה, לא יכול לאכול את כל הדברים האלה. הוא צריך לשמור. וראיתי תוספת, לא סתם הכהן עושה את זה, כי הכהן צריך להרגיש את הצער של השני. הכהן, לפני שאתה אומר לו, תצא בדד, הכהן לפעמים מרגיש מבודד, אתה יודע, הוא לא יכול להתקרב לכל האנשים שלא יתאמו אותו, שלא ירקו עליו איזה רוק בדיבור. הוא צריך להרגיש תמיד את ה... זה שלא יכנסו אליו הביתה כל מיני אנשים ויתאמו לו את הכלים, יגרו לו, יכנסו זווים, יכנסו גויים, גזרו על גויים שהם כזווים לכל דבריהם. הוא מרגיש קצת את הבדד. מי שמרגיש, הוא יכול להגיד למישהו, בדד יושב מחוץ למחנה. אני רוצה להביא לכם על זה דבר מדהים. כמה אדם צריך להסתכל על הנקודה הזאת, להרגיש את השני. רב חיים קרייזוויץ היה הרב של אנטוורפן, למד בסלבודקה, היה גאון עולם. ידוע שלפני הרבה שנים, החלק הראשון של הסיפור ידוע, אבל החלק השני הוא לא ידוע. הוא חלה בחולי גדול, והוא רץ לסטייפלר, אביו של הגאון רב חיים קניבסקי, לשאול אותו מה עושים? אמר לו, במשנת אלו דברים שאין להם שיעור, שמקבלים שכר גם בעולם הזה וגם בעולם הבא, כתוב שמה, סדר ככה, ביקור חולים, הכנסת קלה והלוויית המת. שאל אותו הסטייפלר, למה הכנסת קלה נכתבה בין ביקור חולים להלוויית המת? תגמור, ביקור חולים, מה קורה לחולה אחר כך? מת, אם הוא לא עברי. אז זה ביחד, אחר כך תכתוב הכנסת קלה. אומר, באו חזל ורמזו לנו בסדר של המשנה, שאם יש מישהו שחולה ורוצה להינצל מהמחלה, שלא יגיע להלוויית המת, שיקפיד על הכנסת קלה. אומר, תחתן קלות וחתנים יתומים. הוא קיבל על עצמו, הוא אסף מיליונים לקלות וחתנים יתומים. זה חלק ידוע, באמת, הוא עברי והאריך ימים, וחי בבריאות ונתן שיעור, הכל. זה חלק ידוע. אבל את החלק השני, נודע לי רק השבת, לא ידעתי את הכל. כשהוא היה מגיע לכל אלמנה, הוא היה נכנס, נותן מעטפה, אתה יודע, הכנסת קלה, נותן מעטפה, שמנה, ככה היא מלא. היה אומר לעצמי, אני רץ מהרבה ריצות, את יכולה להכין לי כוס קפה חזק, ככה? אומרת לו, איך? אני צריך 3 כפיות קפה, 0.5 כפית סוכר, אני צריך שירביבו אותו טוב. היא הייתה אומרת לו, ודאי, כבוד הרב, בא אליו. ואז הוא שואל אותה, מה קורה? ומדבר. ואז הוא אמר לה, כוס קפה שלך החייה את נפשי. בדרך כלל היא הייתה מביאה גם איזה הוגה, כי אתה יודע, לא מביאים רק קפה. הוא היה שותה. המשבק שלו שואל אותו, הרב שתה איזה 10 כוסות קפה כבר היום. כל אלמנה, הרב שותה קפה. מה הרב שותה ככה בקפה? ועוד קפה כזה חזק. הוא אומר, אני לא צריך את הקפה, לא צריך כלום, אני לא חסיד של הקפה. אבל כשאני מגיע לאלמנה ונותן לה, יש לה הרגשה שהיא מקבלת. אני לא רוצה שתרגיש שהיא מקבלת, אני רוצה שתרגיש שגם היא נתנה. אני אומר לה, הצלת אותי, הבאת לי כאן כוס קפה, ואני מדבר, והיא חיבדה אותי בעוגה, ואני מפרגן על הקפה, מפרגן על העוגה. אמר לה, אבל זה לא בריא. אמר לה, אני אומר לך, חזל אומרים, שנוח לו לאדם שיפיל עצמו לכבשן האש, ועל ילבין פני חברו ברבים. יפיל עצמו לי. הוא אומר, פה, אם אני יכול לגרום לאלמנה קצת יותר הרגשה טובה, אני לא אקח סיכון של הכוסות קפה במשך היום להמשיך הלאה. זה נקרא לחוש את השני. לפני שאתה מדבר, הכהן, אתה מרגיש לפעמים מה זה להיות לא עם כולם, לא לקבל טומאה, להיות מובדל מכולם. אתה שמרגיש את זה, תדע מה תמוד במילה שלך, איך הוא אומר את המילה הזאת למצורה. הוא מעודד אותו, מחזק אותו, מנסה לתת לו איזה מילה. שימו לב, יש פסוק בפרשת תזריע. וראה הכהן את הנגע, והנה נגע צרעת הוא. וראה הוא הכהן, ותימא אותו. מה זה וראה הכהן את הנגע? ועוד פעם וראה הוא הכהן. וראה הכהן את הנגע, כי נגע הוא, ותימא אותו. מה זה וראה הוא הכהן? כך שואלים כל המפרשים. אז אני אתחיל. אז הפשט הפשוט, כותב הרב שטרנבוך בספרו ביאורים והנהגות, הוא אומר, לפני שאתה פוסק על מישהו, לגמור אותו לחתיכות, להוציא אותו מצורע, תסתכל עוד פעם. אל תסמוך על הראייה הראשונה. וראה הכהן את הנגע, והנה נגע תמהו. וראו, עוד פעם תבדוק. אל תחתוך מהר את ה... למה בעל לשון הרע? אתה חותך את השני, לפני שאתה חותך אותו, תבדוק עוד פעם ועוד פעם.
אבל השח על התורה, תלמיד האריזל, רבי מרדכי הכהן, הוא אומר משהו מדהים, שכל כהן, השם היה פותח לו את העיניים, והוא היה רואה את הסיבה למה המצורע הזה קיבל את הנגע. וכשהוא היה נותן לו דברי כיבושין, הוא היה אומר לו, תשמע, זה נגע תמה. אתה יודע למה קיבלת את הנגע? אתה זוכר אתמול שעשית ככה וככה? מאיפה הכהן קיבל את הרוח הקודש הזאת? וראה הוא הכהן. הכהן רואה מה הסיבה שהוא קיבל את התומה, ואז הוא היה מחזק אותו מיד שיתקן את אותה סיבה. כל כהן היה מקבל כמו רוח הקודש לראות את הסיבה למה הוא קיבל את הנגע. אבל ראיתי פירוש שלישי, שכשאדם מסתכל, כתוב צדיק מסתכל, יוסף אמר, תביאו את בנימין, אשים עיני עליו. כשאני שם את העין שלי עליו, אז אני שם עליו את העין שלי, זה נותן לו ברכה. לעומת זאת, כששמים עין לא טובה, נתן בו עיניו, כתוב בחזל, ועשה אותו גל של עצמות. בעין, אם זה עין טובה, יכולים לעשות ברכה. כשהכהן בעל מצורה, מצורה, רשע, לא חזרת בתשובה, 3 שבועות אני סוגר לך את הנגע, ואתה עקשן ולא מסוגל להגיד צלחתי, ולא מסוגל להיכנע, וראה הוא הכהן, אומרים לכהן, תסתכל את כל הגוף שלו, שים עליו עין טובה, תחפש בו את הטוב, בתיקון הזה שהוא הולך ומחפש בו את הטוב, פה הוא גורם לו ברכה עצומה, פה הוא גורם לו דבר גדול. מוריי ורבותיי, אני רוצה לסיים. יש מדרש קדמון, קוראים לו פתרון תורה, פרשת תזריע. הוא מספר שרבי עקיבא עמד בבית מדרש לבד, ושמעו אותו התלמידים מספיד. ניגשו התלמידים ושאלו את רבי עקיבא, את מי אתה מספיד? לא רואים פה מת. אמר, אני קראתי, למדתי הלכות נגעים, והתחלתי להספיד את גיחזי ובניו. אין להם חלק לעולם הבא. אומר, גיחזי, כך כותב שם המדרש, היה ראוי להיות כמו אלישע הנביא, הראשון בעולם שהתפלל ועברים, זה אלישע הנביא. לעברי, לתת חזקיהו, היה לו סיפור שהשם נתן לו את הנבואה, בגלל שהוא התפלל, אבל מאיפה למדו כולם את הרעיון שמתפללים ומבריאים? למדו את זה מאלישע הנביא, ככה הגמרא אומרת. לא רק זה, אלישע הנביא הכריע את חבקוק, עם יורם בן אחאב הביא ברכה לכל שומרון, כשהיה רעב, הגיעו מלא מלא, עשה ניסים, 16 ניסים עשה אלישע הנביא. גחזי היה צריך להיות כמו אלישע הנביא. אמר רבי עקיבא, אתה יודע למה גחזי איבד הכל? כי הוא רב כסף. בשביל 2 כיכרות כסף ו2 חליפות בגדים, אין לו ולבניו חלק לעולם הבא. אומר, עליו נאמר בפרק ט' בקהלת, וחוטא אחד יאבד טובה הרבה. אה? כן, יאבד טובה. מה זה חוטא אחד? לפעמים אדם לא שם לב איזה פרט אחד שהוא לא עירני, כמה הוא מפסיד בגללו, כמה הוא מזיק. את מי רבי עקיבא היה מספיד כשהוא למד הלכות נגעים? את גחזי. שאדם יתבונן מה הוא יכול לזכות בכל חיזוק שהוא עושה, בכל מצווה שהוא מוסיף. אין לנו שמץ מושג לאן אנחנו יכולים להגיע. שימו לב, בברכות השחר מודים על הכל. פוקח עברים, מתיר אסורים, זוקף כפופים, שמתי את הרגליים על הרצפה, הרצפה לא התמוטטה, רוקה הארץ על המים. למה לא אומרים משיח חילמים? התפקיד הגדול של בן אדם זה רוח ממלא לה שהוא מדבר. אין לנו ברכה. משיח חילמים. אז ראיתי תורה נפלאה. הלוא את הדברי תורה שאנחנו מדברים, כבר ברכנו ברכת התורה. דברים ברכת התורה. כשאתה מדבר סתם דיבורים, זה רק כללה. כי מדיבורים סתם יוצא לשון הרע. על זה לא אומרים ברכה. לא אומרים ברכה. אתה מדבר, זו עובדה. אבל ברכה על דבר שיכולה לצאת מנו כללה, צריך להיזהר. אין עצה אחרת. איך חז"ל אומרים? ישים אדם עצמו כאילם. תשתוק, אל תדבר הרבה. יצר הפטפטנות הוא זה שגורם לאדם ליפול בלשון הרע. נדע כולנו להתחזק, לשמור את הפה שלנו. והקדוש ברוך הוא ייתן לנו שפע, ברכה והצלחה, אמן ואמן.